אנחנו חוזרים עכשיו למה שהעסיק אותנו בהרחבה אתמול, אחרי החרמת הטקס במלאת יובל ההתיישבות, הטקס שנערך אתמול בגוש עציון. לאן הולכים היחסים בין הממשלה לבין בית המשפט העליון? אורחנו הוא השר יריב לוין, איש הליכוד. שלום לך, השר לוין. שלום רב. השר לוין, נתחיל מהסוף. הנה אנחנו אחרי עוד סיבוב של אימות בין הרשות השופטת לבין הרשות המבצעת, היא הממשלה, הפעם על רקע הטקס היובל להתיישבות ביהודה ושומרון. ואני רוצה לשאול אותך מה עכשיו, האם מה שהיה הוא שיהיה עד לאימות הבא? אני מאוד מקווה שזה לא יהיה המצב, אבל אני מוכרח לומר שבכנות, שעד היום מצאתי את עצמי לא פעם כמעט לבד במאבק לבצע שינוי יסודי במערכת הזו. אני חושב שעד שלא נבצע שינויים יסודיים בשיטת בחירת השופטים ושורה של מהלכי חקיקה שיחזירו את האיזון בין רשויות השלטון, אנחנו נדונים למצב בלתי אפשרי שבו רצון העם, כפי שהוא בא לידי בחירות, לידי ביטוי בבחירות ואחר כך בהרכב הכנסת והממשלה, בעצם מתבטל אל מול קומץ שופטים שבוחרים את עצמם בשיטת חבר מביא חבר, בחדרי חדרים, ומנצלים את כוחם במערכת המשפט כדי לכפות את הערכים שלהם על החברה כולה, בצורה שהיא כמובן אנטי-דמוקרטית במהותה. אני חושב שחייבים להציב את הנושא הזה בראש סדר העדיפויות, חייבים לעשות כאן שינוי יסודי, וכל המתנה בעניין הזה מביאה איתה נזקים כבדים. איזה שותפים יש לך לעשות את השינוי הזה שאתה מדבר עליו? הרי אנחנו לא מדברים רק על אותה פסקת ההתגברות המפורסמת, אתה מונה כאן שורה ארוכה של דברים שצריך לעשות, ואתה יודע, יש רושם לא רק מבחינת הליכוד, אלא בימין בכלל, שעסוקים, סלח לי על הביטוי, אבל להתבחיין פעם אחר פעם, במקום באמת להוביל את שינוי השיטה הזו שאתה מדבר עליה. מה עמדתך בעניין הזה? אני מצטער להסכים איתך. אני חושב שעסוקים גם לפעמים לקטר על המצב במקום לשנות אותו, ובחלק מהמקרים אפילו זה לא, מתוך חששות או כל מיני נסיבות שאני לא יודע להסביר אותן ובוודאי לא מקבל אותן. אני חושב שהדוגמה המובהקת ביותר הייתה עם מה שכונה הליך בחירת נשיא בית המשפט העליון, כאשר בעצם הוועדה לבחירת שופטים הפכה לחותמת גומי בניגוד מפורש לחוק, ונאלצה לבחור אותה מועמדת יחידה שהשופטים בינם לבין עצמם בחרו בה. הדבר הזה עבר בשקט, עבר כאשר הוועדה לבחירת שופטים התכנסה, ולמעט חברת הכנסת נורית קורן, שאכן סירבה להשתתף בפרסה הזו, הצביעה פה אחד עבור בחירתה של השופטת חיות. אני בהחלט חושב שהגיע הזמן שיש שינוי בעניין הזה. אני חושב שציבור עצום מצפה לשינוי הזה. אני חושב שיש לו בסך הכל גם תמיכה רחבה בתוך שורות הקואליציה. אני חושב שצריך להוביל מהלך ברור, קודם כל כדי לשנות את ההרכב של בית המשפט העליון. אני הצעתי לבצע שינוי יסודי, קודם כל על ידי העברת חוק שיוריד את גיל הפרישה של השופטים, ישווה את הגיל הזה לכלל המשק. התוצאה של הדבר הזה תהיה בעצם עזיבה של מרבית השופטים שמובילים היום את בית המשפט העליון, ואפשרות להכניס דם חדש ובעצם לשנות את פניו של בית המשפט. צריכים לעשות שינויים. אפשר, השר לוין, אפשר להוביל את השינויים האלה שאתה מדבר עליהם מבלי לשנות את הרכב הקואליציה הנוכחית, שהרי אנחנו יודעים שבתוך הקואליציה יש מרכיבים שמתנגדים לשינויים האלה שאתה מדבר עליהם. אני חושב שבמידה רבה אנחנו עושים את מלאכתו של משה כחלון קלה, במובן הזה שאנחנו לא מעמידים את ההצעות האלה על השולחן ומאלצים אותו פעם אחר פעם להטיל עליהן וטו, להצביע כנגדן. אני חושב שבסופו של עניין גם הוא מבין שאי אפשר להמשיך בצורה הזו, ואני חושב שככל ההצעות האלה אכן תונחנה ותובנה על ידי שרת המשפטים לוועדת השרים לחקיקה, וככל שיהיה המשך של לחץ ודרישה שהשינויים האלה יתבצעו, לפחות בחלק מהדברים אני חושב שבהחלט אפשר להצליח. בעיניי המצב הנוכחי שבו שופטי העליון, אני מוכרח לומר, הגיעו כבר למקום של יוהרה וביטחון, שהשליטה שלהם בנעשה היא מוחלטת ואיש לא ייגע ולא ישנה דבר, עד כדי כך שהם עושים צעדים שלא נראו כמוהם מעולם, אפילו בתקופתו של אהרון ברק, מהחרמה של טקס ממלכתי, כן, דרך התערבות בחוקי יסוד ועבור בפסילת חוק בעילות פרוצדורליות, דבר שאין לו שום בסיס בשום דבר חקיקה.
אני חושב שכל הדברים האלה מחייבים שינוי של המאזן, וכדי לשנות אותו צריך קודם כל לקום, להניח את ההצעות האלה, להתמודד איתן באומץ, כפי שאגב היה צריך, שלא לכנס את הוועדה לבחירת שופטים, ושלא לבחור בנשיאה לבית המשפט העליון. Okay. כל עוד לא מובאים לפני הוועדה שני מועמדים. אני חושב שהדבר הכל כך פשוט הזה, לצערי, לא נעשה, ואת התוצאות אנחנו רואים. לוין, השר יריב לוין, אני מודה לך מאוד על הדברים. תודה רבה לך. תודה. תודה רבה.